הגעתם לסדרת סורבייבל החדשה שלי ושל אופקה? לא. אבל של אופק. היי, נדיר! מה נדיר? נכון אתה מכיר את המקומות האלה? מה? נכון יש בניין? נו? יש בדיוק את אותה צורה, רק טיפה עקומה ועל הר. תחשוב אם אני אגור שם, אם זה חלול, יש לי בית. אוקיי. יו, איך בא למצוא כפר? מישהו רוצה את הסיד של המפה שלי? כי אולי אני אמצא שם כאן משהו... סיד. זה הסיד? אני גם... אני יורד את הסוסים כי גם ככה אני סדל. מה זה פה? שלום הערך המודונת. האם תוכלי לספק לי דיימונד? כן, בשמחה. אז דה. טוב. איזה דווקא עשי טוב. כן. לא אתה אפילו לא יודע מה אני עושה עכשיו. אני כן, אתה נותן לתופעים שלך את הסיד של המפה אם הם יצאו לשחק בה. כן, אני אתן את הקישור של הזה. כן, בטור למה. רגע, איך אני אתן? אני אתן את שלי, טוב? אני אעשה גם הדרכה על אור סיטי. אולי אני גם אעשה על גולדן סיטי, אבל... טוב. אתה יודע מה הכי מגניב? אם היה ארמור מעץ. זה היה הכי קל. נראה לי יש לזה מוד. לא. אז אני רוצה. אין דבר שבעולם שיגרום שיהיה לזה מוד. למה? אחרי זה יהיה סורבייבל יחסית קל. אני שואלת. זה משעמם זה לכתוב עצים. תחפש מערה, תסתכל, קח טיפה עצים, תחפש מערה. העצה הכי טובה ששמעתי. רציני. מה? אבל תקשיב, אם אני עושה בית במערה... לא בית במערה, לא התכוונתי בית במערה. לך ישר למיינינג. לא שווה לי. לי שווה. מצאתי שתיים נוקה להתחלה, שזה דבר סתיר. כן, ולא שמעו אותו, כאילו לא שמעו אותי בפרק, אז נאלצתי למחוק את הפרק. כן, סתם נשבזו. טוב, בוא נמצא מקום לעשות בו בית. כשלא ניפול באיזה מנהרה מעצבנת ו... אולי נעשה כמו סדרת סורבייבל הזאת של, איך קוראים להם? מיינקראפט TV.il, משהו כזה. טוב, אני מחפש משהו לאכול, כי נראה לי עוד מעט אני אהיה כבר רעב. עוד אני אהיה רעב. שנייה יוטיוב, אני רק עוצר את הסרטון שנייה. חזרתי יוטיוב. טוב. בוא נספר להם למה עצרנו. לא, רק בדקתי אם שמעו אותה, שלא נבזבז עוד פעם. כן.
יוטיוב, עוד פעם, סליחה, אני מצטער. טוב, חזרתי יוטיוב, זה אופק, לא עונה לי, מבטק. נראה לי התקשר. מה עושים אז? וואי. טוב, סתם אותי לבת של הזמן. טוב, שנייה יוטיוב, אני רק עם את הדברים וכל זה ואחזור. חזרתי יוטיוב ומצאתי לי די מקום טוב לעשות בבית. שנייה יוטיוב, אני עשיתי גיימוד כדי חזרתי יוטיוב ומחתי את הטלוויזיה כדי שהוא יהיה רעש. בואו נמשיך. טוב, זה לא מערה בכלל. רציתי לבוא לכאן בשביל שיש כאן העירות. זה טוב לגור פה. טוב, אני אכל וזה נגמר לילה וראיתי לשם זומבי עם אחר דפוקה הזאת שלי. פסתי כמו מטורף. בוא נעשה לנו טוב, זה סבבה? לא. וורדבנץ'. טוב, שנייה יוטיוב, אני מצטער, פשוט חזרתי יוטיוב רק זה משהו בהגדרות כאילו שתהיה איכות טובה כי אני מתחיל לדחוף. טוב, בואו נעשה טוב. בינתיים אני חוצב. טוב, אם אתם ראיתם, אל תשכחו לעשות סאב, וגם נו אז וגם טוב, נמשיך, ביי. וגם תראו את פרק 2. טוב, ביי.